מההתחלה. טוב, בעזרת השם יתברך, נעסוק היום בנושא שכבר דובר בו ועסקו בו ועסקנו בו גם בשנים עברו, אבל כיוון שהוא נושא שהוא מענייני דיומה, אני אדבר עליו שוב פעם, חודש אלול, חודש הרחמים והסליחות, חודש שבו אנחנו עובדים על תיקון הפגמים והחטאים, על עלייה והתקדמות בעבודת השם, והיא עבודת החיים שלנו למעשה בעולם הזה. כפי שהזכרנו, פרשת השבוע שלנו היא פרשה מלאה במצוות, מלאה בדינים. בוודאי שאדם רוצה לעבור ולדעת את מצוות התורה, את דיני התורה, ויש בהם דינים גם כן שמאוד אקטואליים למעשה, שהאדם יכול ליישם ולקיים גם בימינו אנו. אחד הדברים החשובים ביותר, רבותיי היקרים, שהוא חלילה לא לסלק את השכינה מתוך הבית, ומה שהתורה כותבת, והיה מחנך קדוש, כי השם אלוקיך מתהלך בקרב מחנך, והיה מחנך קדוש. רבותינו אמרו, ולא יראה בך ערווה דבר ושם מאחריך. פרשת השבוע שלנו, התורה הקדושה מלמדת אותנו שאדם שרוצה שהברכה תהיה בבית, הוא חייב שיהיה צניעות וקדושה בבית. הדבר שמסלק את הקדוש ברוך הוא מהבית יותר מכל דבר אחר שיש בעולם, זה חוסר צניעות בבית. פעמים בני האדם יושבים ומתלוננים, למה אין ברכה, למה אין מזל, למה אין חינוך ילדים, או למה אין שלום בית, ובורא העולם מתעונן ואומר, למה אתה תמה ומשתומם על מה שקורה איתך, בעוד שאתה שמת אותי בחוץ, הוצאת אותי מהבית. החפץ חיים במכתב, זה לא הנושא, אבל אני אזכיר את זה, החפץ חיים במכתב כותב, מלפני יותר מ-100 שנה, אומר, הרבה מתעוננים בעוונות הרבים, על קשיי פרנסה וחינוך ילדים, על בעיות בשלום בית ובריאות, הוא מדבר על לפני 100 שנה ויותר, אומר החפץ חיים, ומה רוצים הם? אחר שהוציאו הם את הקדוש ברוך הוא מביתם, כיצד הם מצפים שתהיה הברכה שרויה? אומר הרב, ומהי הוצאת השכינה, ומהו הגירוש של קודשה בריחו מהבית? חס ושלום, כאשר יש חוסר של קדושה וצניעות בבית. וכבר פעם קראנו, אם אתם זוכרים ביחד, קראנו את הדברים של הרב, המשנה ברורה שהוא מביא את דברי הזוהר הקדוש, סימן הניבב כמדומה שם הוא מעריך, לדבר על הקדושה ועל הצניעות של האישה בבית. כמה שהאישה יותר צנועה ויותר קדושה בבית, היא יותר מביאה ברכה, ולא רק לעצמה, לבניה ולבעלה, שכותב שם הזוהר הקדוש, שאם האישה זוכה שמכסה ראשה כראוי, ומתנהגת בקדושה ובתארה ובצניעות יתרה, זוכה שבעלה יהיה מחשובי המקום, יהיה מהחשובים שיש, ובניה יהיו מהאנשים אשר שמה מתפרסם בעולם, יהיו בעלי תורה, ברי מקרא, מוצלחים בכל דבר ודבר. הזוהר הקדוש שם מעריך בזה, כמה שמאדם צריך לדעת. ובעיקר זה תלוי באישה, באימא, שהקדושה שלה קובעת את כל הקדושה של הבית והברכה של הבית. הרבה פעמים ברכה רבה שהקדוש ברוך הוא משפיע, זורמת החוצה בחוסר קדושה שיש. כי בחוסר הקדושה מסלקים את השכינה, או כשאין שכינה אין כלי לקבל את הברכה. הכלי לקבל את הברכה זה הצניעות והקדושה. והנה חינמי, היצר הרע, רבותיי היקרים, נלחם על זה בכל תוקף. ואני לא מדבר על מי שלא שומר ומי שרחוק מתורה. אפילו בבתי היראים והשלמים, היצר הרע מצא כל מיני דרכים וכל מיני אופנות וכל מיני דברים בעוונות הרבים. ועד הרבה. לכן, ככל שהאדם יותר נזהר ויותר מקפיד, רבותיי היקרים, בעניינים של צניעות וקדושה, ככה מעלתו גדולה, רמה ונשגבה, והברכה שהוא מביא על עצמו ועל בני ביתו, היא ברכה שאין לה שום אפשרות של שיעור ותיאור, אין אפשרות להבין כמה האדם משפיע בשמירת קדושה וטהרה. זה עוד דבר אחד. פרשתנו פותחת, רבותיי היקרים, וכי תצא למלחמה על אויביך, ורבותינו שואלים מיד, כי תצא למלחמה על אויביך, וראית בשביה אשת יפת תואר, ומתנו השם אלוקיך בידיך, וראית בשביה אשת יפת תואר, וחשקת בה, ולקחת לך לאישה, וכו' וכו'. והרי רבותיי היקרים, אנחנו מדברים כאן, א', על צדיקי יסוד עולם, אדם רגיל לא היה יכול ללכת למלחמה הזו.
אדם רגיל שיש לו חשש שפעם עשה איזושהי עבירה, לא היה הולך לקרב. אוי ואבוי, ימות במלחמה. מי שהיה הולך לקרב זה רק צדיק ישר, תמים, טהור, נקי, שלא פגם ולא חטא, ואם חטא כבר עשה תשובה מזמן. וזה מה שהיה אומר להם המלך, הכהן, המשיח, מהאיש הירא וירח הלבב, ילך וישוב לביתו. ורבותינו אומרים, ממה ירא? הירא מעבירות שבידו. מהאדם שדיבר לשון הרע, יש לו סכנה ללכת להילחם במלחמה. איך תלחם? יש עליך כתרוגים, מה אתה צריך צרות? והרי בשעה שהאדם נכנס לסכנה, הוא מעורר על עצמו כתרוג, ואם יש לו על מה שיקטרגו, מה לא להיכנס הצרה הזאת? הוא אומר שמי היה הולך למלחמה? צדיקים וקדושים, פרושים וטהורים. כמו שאומרים שפעם העלו איזו הצגה בבריסק, רצו לעשות צחוק. העלו על הבמה מאות אנשים, ואז הם הולכים למלחמה, מגיע הכהן המשיח נעמד, ואומר, מי האיש אשר הרס אישה ולא לקחה, ילך וישוב לביתו. מי שהרס אישה ולא התחתן איתה, עדיין חוזר הביתה. ירדו איזה 20% מהבמה. עוד פעם מתחיל הכהן. מי האיש אשר בנה בית חדש ולא חנכו, ילך וישוב לביתו. מי בנה בית, עוד לא הספיק להיכנס, או ירדו עוד 10%. מי האיש אשר נטע כרם ולא חיללו, ילך וישוב לביתו. ירדו עוד 15%. טוב, נשארו איזה 50% או 40% על הבמה. אומר הכהן המשיח, אומר, מי האיש הירא ורך הלבב? ירדו כולם. מי נשאר? שניים, הכי זקנים של הקהילה, של העם. ומי הם היו בהצגה? שמו את החפץ חיים ואת הרב מבריסק. שניהם שמו אותם על הבמה, שהם היו כביכול אלו שיצאו להילחם במלחמה. זו הייתה ההצגה, רצו לעשות צחוק. ככה לפי מה שכתוב בתורה היה נראה הקרב. טוב. הלכו לרב מבריסק, אמרו לו, שמעת כבוד הרב? ככה העלו הצגה, ככה העלו... אמר להם הרב, ומה אתם חושבים, שזה לא ככה היה? אומר להם, זה בדיוק ככה היה. רק הם שכחו את הסוף, ששני הסכנים האלו ניצחו את המלחמה. הרימו את המקל וזה הלך. אומר, את זה הם שכחו. אז אתם מבינים מה היה יוצא להילחם באותו הזמן? אנשים הכי צדיקים. אז תגידו לי אתם רבותי היקרים, איך כזה צדיק גדול וראית בשביה אשת יפת תואר וחשקת בה ולקחת לתוך ביתך ו... מה זה? מדברים על צדיקים, מדברים על קדושים, מדברים על טהורים, מדברים על אנשים שהם היו העידית שבעידית, הנבחרת של עם ישראל. איך זה ייתכן? ומלבד עוד רבותי היקרים, זה נראה שלכאורה הפרשה הזאת היא לא כל כך אקטואלית. בפרט למאן דאמר שאומר שהמשך הפרשה של בן צורר ומורה לא היה כדבר הזה מעולם. יש מחלוקת בגמרא סנהדרין, האם היה בהיסטוריה בן צורר ומורה? בן צורר ומורה זה תקופה מאוד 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 קצרה בחיים של ילד שהוא יכול להיות מתאים לתנאים כדי שיהיה בן צורר ומורה. מדובר על ילד מגיל 13 וחודשיים שלושה מקסימום עד שיקיף זקן התחתון לשון הגמרא. והילד הזה צריך בחודשים האלה להספיק לגנוב מאבא שלו דווקא תרתמר בשר, חתיכת בשר, חצי לו יין איטלקי, לא סתם יין, יין איטלקי, לא ישראלי, יין איטלקי, והוא צריך לאכול את הבשר הזה בצורה שהוא ינה ולא מושל מספיק, כי הוא עשה את זה בבזיזות ופחד שבה יתפסו אותו. ואם הילד הזה עשה את כל זה, גנב מאבא שלו את הבשר וצלע אותו מהר מאכל ואת היין האיטלקי, ולא זו בלבד, אומרת התורה, ותפסו בו אביו ואימו, ואמרו בינינו זה איננו שומע בקולנו, צולל וסובב וכו'. אומרת התורה, צריך שאבא והאם היו באותו גובה. טוב, זה אפשר יכול להיות, שאבא והאם היו באותו גובה. אומרת הגמרא, צריך ששניהם יהיו באותו מראה. נו, אני יודע, זה לא נראה טוב, שהאישה והבעל נראים אותו דבר, אבל נאמר שיהיה זו כזה. אומרת הגמרא, וצריך שיהיה להם כל זהה. איך כל זה, ריבונו של עולם? אוי ואבוי! אז רבותיי היקרים, יש דעה שאומרת זה בפשטות. יש שמסבירים בעומק, נסביר את זה עוד רגע אולי, זה לא הנושא. אבל זה התנאים לבן צורר ומורה. זה לא ייתכן. אז אומרת הגמרא, לא היה. שואלת הגמרא, אם לא היה, אז מה אתה כותב בתורה? בן צורר ומורה, דרוש וקבל שכר. לא היה. זה רק כדי ללמוד מזה מוסר. אבל בעלי
חינוך, המחנכים הגדולים מסבירים את הנקודה, מה זה גובה שווה? שהאבא והאימא יש להם את אותה השקפה. זה לא שיש קיצוניות בבית. הבעל עם השקפה כזאת, והאימא עם השקפה אחרת. או הוא יותר מדי חזק, והיא בכלל לא בעניין, או היא קצת בעניין. או להפך, הוא מדי חזקה, והוא לא מעניין אותו שום דבר, או אפילו קצת. הוא אומר, בכזה מקרה אתה לא יכול לבוא בטענה לילדים. כי הילד מבולבל, איפה הוא ימשוך? אחרי אימא? אחרי אבא? זה דבר ראשון. דבר שני אומר, מראיהם שווה, הם דומים במראה. מה הכוונה? אתה לא תראה שהאימא או האבא יגידו דבר שסותר את דברי בן הזוג. מראיהם שווה. מה שהאימא דורשת מהילד זה מה שהאבא דורש. מה שהאבא דורש זה מה שהאימא דורשת. אבל אם האימא דורשת משהו אחד והאבא דורש משהו אחר, אתה לא יכול לבוא בטענות על הילד הזה אם הוא יוצא עקום. מה לעשות? כל פעם הוא הלך לאיפה שנוח לו. הוא אומר, והקול שלהם שווה. מה זה קול שווה? אם האבא אמר דבר, האמא לעולם לא תגיד לילד, גם אם היא בטוחה במיליארד אחוז שהאבא טועה, היא לא תגיד לו, אבא טועה, תקשיב לו. בחיים. או היא תגיד לו, לא, תעשה מה שאני אומר, זה לא טוב, זה תעשה. אין כדבר הזה. אם אמר האבא, אם האמא אמרה, האבא לעולם לא ידחה את דבריה. זה נקרא שקולם שווה. הקול הוא אותו קול. הוא לא ישמע משהו אחד מהאימא ומשהו אחר מהאבא. הוא ישמע את אותו דבר. בקיצור, רבותיי היקרים, אומרים המחנכים, מה דרוש וקבל שכר? אחת הבעיות הגדולות שעושות את החינוך של הילדים זה כשיש חילוקי דעות בין ההורים לעיני הילדים. כשיש ויכוחים לאוזני הילדים. כשיש חוסר כבוד הדדי בין בני הזוג, כשהילדים רואים את הדבר, זה הורס לגמרי את חינוכם. ואי אפשר לבוא בטענה לילד כזה למה הוא בן צורר ומורה. למה הוא בן צורר ומורה? אתם אשמים. לכן אומרת התורה, אם אין את כל התנאים האלה, אי אפשר להרוג את הילד. גם אם הוא לא בסדר, כי זה לא אשמתו. אבל רבותיי היקרים, למעשה נשאר ונותר לנו בוודאי ללמוד את מה שהתורה רצתה שנלמד. אם לא בדרך ההלכה, כי הגמרא כותבת שיש שיטה שלא היו הדברים מעולם, והיום בימינו הדין של אשת יפת תואר לא פשוט שקיים, אם בכלל אפשרי לעשות הדבר הזה. ממילא, כיוון שאין לך היום את האפשרות של המלחמה הזאת, ואפילו אם יהיה איזשהו ציור של מלחמת מצווה, מלחמת רשות, ומלחמת רשות הכתוב מדבר, אפילו אם נאמר שיש כזה דבר, אולי בכלל לא ייתכן היום לקחת אשת יפת תואר בכוח, הרי הוא היה מגייר אותה בכפייה. לוקח באדם איזה אישה, מצחן בעיניו, חייב אותה להתגייר ומתחתן איתה. היום זה לא שייך ולא ייתכן, גם מצד החוק הבינלאומי, ויכול להיות גם מצד החוק התורני ההלכתי. ואם כן, אז מה אנחנו קוראים? קוראים דברים שלא שייכים ואין בהם נפקמינה. אז כבר הזכרנו שאמרו רבותינו דרוש מקבל שכר. ורבנו חיים בן עטר וכל בעלי הפירוש על התורה, בעלי המוסר, מביאים שהפרשה שלנו, רבותיי היקרים, מלמדת אותנו את העניינים שבהם אנו עסוקים בימינו, ענייני התשובה, ענייני הקרבה לבורא ברוך הוא, העניינים שאנחנו צריכים למעשה בימים האלה לתאר את מעשינו, להתגבר על יצרנו הרע, כמו שאנחנו אומרים בסליחות, פדנו מידי יצרנו הרע. השם רוצה שהשם יעזור לנו שנגאל מתוך מלטאות היצר הרע, ונזכה לעבוד את הבורא ברוך הוא, עבודה של אמה, עבודה תמה, עבודה טהורה וקדושה. בדין של בן צורר ומורה, רבותי היקרים, רבותינו שואלים שאלה גדולה, ורש"י מביא את הדברים בפרשתנו. למה הורגים את הילד על זה שהוא גנב בשר ושתה יין? ממתי הורגים על גניבה? יש רק גניבה אחת שהורגים עליה. מה היא? מי שגונב נפש, גנב בן אדם ומחר אותו. וגונב איש ומחרו ונמצא בידו, מות יומת. זה אם אדם גנב בן אדם, גנב את האיש, גנב את הילד בר מינן, אדם גנב ילד, הלך מחר אותו, חייב מיתה. גנבו את הילדים, את התינוקות ההם מסכנים, ואז כל מיני מכרו אותם, אלה השם ישמור. אבל סתם כך, אין דין מוות על גניבה. בקושי מעשר. איך ייתכן שהתורה מורה להרוג ילד? ילד קטן, הוא בגיל 13 בסך הכל. על זה שהוא גנב חתיכת בשר, כמה מאות גרם, וגנב חצי לוגי.
יין. 180 מיליליטר יין גנב, הורגים אותו. על מה? איזה סיבה יש? ככה שואלים רבותינו. אומרים רבותינו, ירדה תורה לסוף דעתו. התורה ידעה שהילד הזה לא יפסיק עם גניבת בשר ויין מאבא. אומרים רבותינו, התורה הבינה שהילד הזה היום גונב בשר, היום הילד הזה גונב יין, אבל עוד יבוא יום שהוא ירצה יותר, ולא יהיה לאבא שלו. ואז הוא יעמוד ברחוב, הוא יתחיל לשדוד אנשים. ולא רק שהוא ישדוד אנשים, אלא גם אם יעמדו על שלהם ולא ירצו, הוא ירצח כדי לקחת מהם את שלהם. אמרה תורה, ימות זכאי ואל ימות חייו. עדיף להרוג אותו עכשיו שלא יגיעו לצרות. אמרו משל למה הדבר דומה, היה איזה שודד, רוצח, פושע גדול. עצרו אותו, סוף סוף תפסו אותו אחרי ששדד ורצח, ומה לא עשה? אומר לו השופט, תגיד לי, מה זה? אומר לו, אדוני השופט, הכל התחיל מהבית ספר. גנבתי לחבר שלי מחק. אומר לו השופט, על מה אתה מדבר? אתה יודע על מה אתה עצור? איזה עבירות תובעים אותך? אתה אומר, גנבת מחק? אומר לו הילד, כן, אדוני השופט, זה משם התחיל. אם את המחק לא הייתי גונב, זה לא היה מתקדם הלאה. שם זה התחיל. טוב, אנחנו מבינים את העיקרון. אומרים רבותינו, לפעמים הקדוש ברוך הוא אומר, תיקח את הבן אדם קטן, פושע קטן, לפני שיתחיל להיות פושע גדול. בשבילו, לטובתו, שלא יהיה רוצח. אבל רבותיי היקרים, בואו ונמשיך הלאה. ואם הוא ירצח, איך הורגים אותו? רוצח, מה הדין שלו בתורה? איך הורגים רוצח? בסייף. לא הורגים בסקילה. סקילה זה המיטה הכי חמורה בתורה. מתוך ארבע מיטות, סקילה, שריפה, הרג וחנק. סקילה זה המיטה הכי קשה בתורה. אז למה אתה מעניש אותו? בעונש יותר ממה שהיה נענש, אילו היה חוטא בפועל בעבירה שאתה חושש שמה הוא יגיע אליה, או שאתה בטוח שהוא יגיע אליה. והדבר הנוסף, שזו שאלת המערשה, שאלה מפורסמת מאוד, הרי אנחנו יודעים שאצל הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא, לא שופט בן אדם על סמך העתיד בעניינים של רע. במצוות אולי כן, הקדוש ברוך הוא פעמים מתחשב לפי מה שיעשה. אבל בעבירות השם לא דן על פי העתיד. והראיה המפורסמת ביותר זה ישמעאל. כאשר ישמעאל, אמא שלו לקחה אותו אחר שגירש אותו אברהם, אבינו מביתו, והיה על גבה, ואותו יום הוא חלה מאוד. מה אומרת התורה? ותשליחהו תחת אחד השיחים. למה? ותאמר, אל ארא במות הילד. הילד, ישמעאל, הוא לא היה כזה ילד קטן, הוא היה בגיל 14, באותו הזמן. והילד הזה היה חולה מאוד, ולא היה מים, זה במדבר. היא ראתה שכבר, זהו, הוא הולך למות. והיא אימא, עם לב של אימא, היא אמרה, אני לא יכולה לראות את הדבר הזה. לראות אותו מת בייסורים של צמא, שזה המוות הכי קשה שיש בעולם, למות מצמא. עזוב. עזבה אותו מתחת אחד השיחים, ותלך ותשב לה כמתחבי קשת, אחר רחוק. אומרים רבותינו, באותה שעה, ישמעאל בכה, כך כתוב בתורה. וישמע השם בקול הנער. ישמעאל בכה לבורא עולם, הוא רוצה לחיות. ובורא עולם שמע את הבכי שלו, ובורא עולם אמר למלאכים, לאיזה מלאך שילך ויראה לה שיש באר של מים במדבר. נס, עשה לה נס, באר של מים במדבר. אבל באותה שעה נערכה מלחמה איתנה בשמיים. המלאכים לא הסכימו לתת לבורא עולם לעשות את זה. באו ואמרו לו, לא, איך אתה נותן לו? הרי זה הילד הזה, הילד ישמעאל, עוד 1,000 שנה, הבנים שלו, בני בניו, יהרגו את בניך בצמא. כשעם ישראל הלכו בגלות, היו רעבים, צמאים, יחפים, באו אליהם, אל בני ישמעאל, ואמרו להם, תנו לנו לאכול, תנו לנו לשתות. אמרו להם בני ישמעאל, למה רק לשתות? למה רק לשתות? הוציאו להם דגים מלוכים, אמרו להם, תאכלו את זה, ואחר כך ניתן לכם לשתות. אכלו את אותם דגים מלוכים, ואתם יודעים שמלוח עושה עוד יותר תחושת צמא. אז הם היו צמאים כפליים, הביאו להם נודות נפוחים, אז ממיות, זה היה מעור. הביאו להם ממיות מלאות, אבל במקום שישימו בתוך מים, הם שמו בתוך אוויר.
והיהודים מרוב עצמה הם היו פותחים ומכניסים את זה ישר לפה, והאוויר היה נכנס להם לבטן והיו מתפוצצים. ככה הם הרגו אלפים של יהודים. אמרו המלאכים לבורא העולם, אתה רוצה להציל אותו? זה רשע שהבנים שלו, אולי לא, אבל הבנים שלו יהרגו את בניך בצמא. איך אתה רוצה להציל אותו? אמר להם בורא העולם, מה הוא עכשיו? עכשיו, הוא צדיק או רשע? אמרו לו, עכשיו הוא צדיק, הוא בחר, הוא עשה תשובה. אמר להם בורא עולם באשר הוא שם. אני דן את הבן אדם לפי אותו רגע. מה יהיה אחר כך? יהיה אחר כך. עכשיו הוא בסדר, עכשיו תן לו. אז מה אנחנו רואים מכאן, רבותיי? שהשם לא שופט על העתיד. אז איך זה ייתכן שפה הורגים את הילד על זה שהוא בעתיד הוא ירצח? אבל עכשיו הוא לא רצח. אז למה הורגים אותו על שם העתיד? מי? שם איזה קרקע בגלל הוראה... באותו רגע הוא בחר! לא, בסדר. אבל עשה תשובה! כן, אבל עכשיו הוא בחר, הוא הלך למות! אתה צודק, אבל עכשיו זה היה שהוא הלך למות! הוא היה במדבר, זרקו אותו, הוא התחיל לבכות, באדם לפני שמת, עושה תשובה! ישמעאל היה לו בחינה של תשובה, מצאנו גם שבסוף חייו הוא עשה תשובה הרי. רש"י אומר בתורה, מה שרבותינו אומרים בגמרא, שישמעאל עשה תשובה, שכתוב, ויקברו אותו יצחק וישמעאל בניו. אומרת הגמרא, מכאן שישמעאל עשה תשובה. איך רואים שהוא עשה תשובה? כי הרי מי היה הגדול? ישמעאל, הוא גדול מיצחק ב-14 שנה. אז מה כתוב בתורה? ויקברו אותו יצחק וישמעאל בניו. היה צריך להיות כתוב, ויקברו אותו ישמעאל ויצחק. אומרים רבותינו, מכאן שישמעאל היה מכבד את אח שלו, אמר, אתה צדיק יותר ממני, תהיה אתה הראשון. רואים שהוא עשה תשובה. הוא היה מכבד את התורה. אצל עשיו לא כתוב ככה. אצל עשיו כתוב, יגמרו אותו, את מי? את יצחק. מי? עשיו ויצחק. לא עשה תשובה. נשאר אותו עקום. ישמעאל עשה תשובה. ורבותינו אומרים ראיה, יש בזה מחלוקת בראשונים. אבל רבותינו מביאים ראיה שישמעאל עשה תשובה. אם ישמעאל לא עשה תשובה, איך יש בגמרא שמות של תנאים שקוראים להם ישמעאל? תנא נווה רבי ישמעאל, רבי ישמעאל בן אלישע כהן גדול. זה תנא שהשם ביקש ממנו ברכה. איך קוראים לו? ישמעאל. שמעת פעם איזה תנא קוראים לו עשיו? אין בהיסטוריה כזה דבר. למה? זה רשע, מי יקרא עשיו? אז למה קראו ישמעאל? בהכרח שישמעאל עשה תשובה. יש ככה מוכיחים. יש אומרים שלא, שישמעאל זה לא השם שהוא נתן, אלא השם נתן לו את השם, לכן באמת זה שם טוב. אבל בכל אופן, יש הרבה שיטות וראיות שישמעאל עשה תשובה בסוף ימיו. ולא רק בסוף ימיו, גם באותו הזמן, כשהוא הלך למות, הוא הרי גדל אצל אברהם בבית, עשה תשובה. אז אם כך, רבותיי היקרים, אם אנחנו לומדים מאצל ישמעאל, שלמרות שבני בניו המיתו את עם ישראל בצמא וגרמו איסורים גדולים, הקדוש ברוך הוא לא שופט את זה, כי השם שופט את היום, הוא לא שופט את מה שיהיה מחר. אז למה שופטים את הילד על סמך המחר? רבותיי, קיים שזה דבר בזה באריכות, באמת הרב ברוך רוזנבלום יש לו על זה שיחה מאוד ארוכה, גם כן בעניין השמיעה נדבר על זה בקצרה מאוד, כי הזמן לא מאפשר להאריך, אבל נפטר בדבר רבנו חיים בן עטר בפרשתנו, שמבאר את כל הפרשה כולה, בדרך הרמז, שיהיה בזה גם אקטואליה, ולא רק דרוש לקבל שכר בעניין ההלכות שהן לא אקטואליות, אלא יש בזה רמז והוראה והנהגה בפועל בימים הקדושים האלו שבהם אנו נמצאים, ונראה מהמשך הסמיכות של העניינים, שמיד לאחר פרשת אשת יפתור מגיעה פרשת בן צורר ומורה, שגם בזה יש קשר עם התשובה. אומר האור החיים הקדוש, בדרך רמז אפשר לפרש את כל הפרשה הזאת שהתורה מדברת על המלחמה הגדולה ביותר של האדם בעולם, והיא מלחמת היצר הרע. וזה מה שהתורה כותבת, כי תצא למלחמה. למלחמה זה המלחמה הידועה והמפורסמת. לא למלחמה, אלא למלחמה, למלחמה הידועה.
ומהי רבותיי היקרים המלחמה הגדולה ביותר שיש לו לאדם? רבותינו אמרו שהמלחמה הגדולה ביותר שיש לו לאדם היא המלחמה שיש לו עם יצרו הרע. וכמו שמביא הרב חובת הלבבות רבנו בכי בן פיגודה זכותו תגן עלינו באותו מלך רם וניסה שיצא להילחם את אם המלחמות שהיו לו, המלחמה הכי קשה שהייתה לו בהיסטוריה. שנים הוא מנסה להכריע את האויב, שנים הוא מנסה לנצח וזה לא הולך, ושנה אחת התגבר, אסף את הצבא, בנה אסטרטגיה, כבש את המדינה, הצליח, חזר למדינה מעוטר בניצחונות, כולו מלא בתהילה ושמחה רבה, שירים ותשבחות. הוא בא להיכנס לתוך העיר, פוגש אותו שם אחד מהזקנים של העיר ואומר לו, אדוני המלך, כל הכבוד, אבל אתה יודע, זה המלחמה הקטנה, המלחמה הגדולה עוד לא נלחמת. מסתכל עליו, אומר לו, על מה אתה מדבר? זה האויב הכי גדול שהיה לי בחיים, זה האויב הכי חזק שהיה בחיים. אתה אומר לי, לא ניצחתי, אז מה עשיתי? על מה אתה מדבר? אמר לו הזקן, אדוני, ניצחת את המלחמה הקטנה, המלחמה הגדולה ביותר זה המלחמה שלך עם היצר הרע. עכשיו לך תילחם באגו שלך, בגאווה שלך, בתאוות שלך, בקעה. לך עכשיו תילחם בזה. זה המלחמה האמיתית. בסדר, אז כבשת מדינה אחרת. כבשת את עצמך, אתה שולט על הרצונות שלך. ואומר רבותיי היקרים, זו המלחמה הגדולה ביותר. ואומר לנו האור החיים הקדוש, שההתחלה של המלחמה הזאת, זה שהאדם צריך לצאת ולתקוף את היצר הרע, ולא לחכות שהיצר הרע יגיע ויתקוף אותו. כי ברגע שהאדם מחכה שהיצר הרע יבוא ויפגע בו, ואז הוא רוצה להחזיר לו מלחמה שערה, רבותיי היקרים, אומר האור החיים הקדוש, זה כבר רחוק מאוד מן האדם, כי האדם יהיה קשה לו מאוד לנצח את היצר הרע אחרי שהיצר הרע כבר הגיע אליו והתחיל להילחם בו. לכן רבותינו אמרו בגמרא, לעולם ירגיז אדם יצר טוב על יצר הרע. המלחמה צריכה להיות לפני שהיצר הרע בא. אדם לא יכול ללכת לשבת באיזה מקום שיש פריצות ולהגיד, שמע, קשה פה מאוד, עכשיו אני אלחם. יא חביבי, אתה הפסדת כבר, נגמר. אם אתה הולך למקום שבו היצר הרע נמצא, אל תצפה להינצל מהיצר הרע עכשיו. אי אפשר, אין דרך. הוא הולך יושב עם כמה חברים, שהוא יודע שהחברים האלה מדברים כל הזמן לשון הרע. מלכלכים על ההוא ומדברים על ההוא וצוחקים על ההוא. והוא אומר, אני אלך לשם, אבל אני אלחם היצר הרע. זה לא ייתכן. כי תצא למלחמה, אל תחכה שיבואו אליך. אתה צריך לתקוף לפני שהוא בא, כי אם הוא בא נגמר. זה היסוד, אומר האור החיים הקדוש. ואומר לנו הרב, על אויביך למה? כי האדם צריך לדעת שהאויב הכי גדול בחיים שיש לו זה היצר הרע שלו. אומר האור החיים הקדוש, וכשיקוז במלחמה יפנה וילך לעצמו אלא כי האדם הלוחם עם אויבו שאם יתרשל יקום עליו ויקרא. ואדם צריך לדעת שהוא בהיאבקות, היאבקות על החיים. אם הוא לא יעמוד איתן בכל רגע על מה שהיצר הרע יכול לבוא ולהכשילו, ייפול. היצר הרע לא יניח לו. ממשיך האור החיים ואומר לנו, אני קורא בקצרה, אני לא קורא את הכל, ואומר, ושבית שביו. מה זה שביו? היה צריך להגיד, ושבית אותו. הרי כשאתה הולך למלחמה, את מי אתה שווה? את האויב. אתה לא שווה את מה שהשווה שווה. למרות שאולי גם את זה אתה לוקח, אבל זה לא העיקר. אתה נלחם באויב, אתה לא מחפש לקחת את מה שהוא לקח, אתה מחפש לקחת אותו. אז מה אתה צריך עכשיו לכתוב? ושבית אותו. למה התורה כותבת ושבית שביו? אומר האור החיים הקדוש, לומר שביו ולא אותו, שאין בו ממש בעצמו, ועדרו הוא המקווה אל השביו, פירוש מה ששווה הוא מבחינת הטוב ממך. אומר האור החיים, כשאדם היצר הרע מכשיל אותו, מה עושה לו? לוקח ממנו את הדברים הטובים. הרי היצר הרע, כשהוא מכשיל את הבן אדם, הוא לא מחפש לקחת מבן אדם את העבר, הוא מחפש לקחת ממנו את המצוות. לכן רבותינו אמרו, כל הגדול מחברו, יצרו גדול ממנו. למה היצר הרע יותר גדול לצדיקים מאשר לאנשים הפשוטים? וסתם דרך פדל.
ואם היצר הרע יותר גדול לצדיקים, אז איך זה שדווקא הצדיקים לא נכשלים? הגמרא כותבת שהיצר הרע של הצדיקים הוא יותר גדול מהיצר הרע של אנשים רגילים. נכון? כל הגדול מחברו יצרו גדול ממנו. ומי נופל בדרך כלל? דווקא אנשים הרגילים. אז איך זה עובד? אומרים רבותינו, כמה מבארים לפי הגמרא במסכת סוכה ודחנו בית, אבל לא נעלב בכל הגמרא כי הזמן לא מאפשר. אומרים רבותינו, יא נותנת, למה צדיק הוא צדיק? כי הוא שומע על עצמו, כי הוא מגן על עצמו. בדרך משל, רבותיי היקרים, איפה לגנב יותר שווה לגנוב? בבית של עשיר או בבית של עני? עשיר. ובפועל, איפה הגנבים גונבים יותר? לעניים. למה זה כך? התשובה רבותיי היקרים, שדווקא זה שהעשיר הוא עשיר, זה סיבה שלא יגנבו ממנו. למה? כי זה שהוא עשיר הוא סמן עולים, הגנה, שמירה, רב בריח, מצלמות. אז זה המעלה שהעשיר עם העושר מגן על עצמו שלא להיפרץ. והעני, בגלל שהוא עני, אין לו את האמצעים. אז נכון שלגנב יותר שווה לגנוב מהעשיר, אבל אין לו דרך להגיע לעשיר. מה יש לגנוב ממנו? מוצאים, אל תדאג, מוצאים, זה מה שהם עושים הרי ביום יום. גונבים! גונבים דברים! אומרים רבותינו, שימו לב רבותי היקרים. אומרים רבותינו, אם האדם העשיר, לדוגמה, עכשיו יפרוץ את הדלת שלו, או ישאיר אותה פתוחה, בוודאי שיצאו, יכנסו הגנבים ויגנבו הרבה יותר. אין שאלה, הוא לא יחכה רגע קד וכבר הכל ילך לאיבוד. אומרים רבותינו, זה הסיבה שהצדיקים הם שמורים ופחות נכשלים. פשוט, כי הצדיק, למרות שיש יותר מה לגנוב ממנו, הוא מגן על עצמו, הוא נועל את עצמו, הוא שומר על עצמו, הוא לא מניח לעצמו להיות פרוץ. אבל כשבן אדם לא נועל את עצמו, אז היצר הרע נכנס. ומה הוא מחפש לקחת היצר הרע? את מה שעשית טוב, זה מה שהוא מחפש לקחת. היצר הרע מנסה לקחת מהאדם את המצוות, מזה הוא חי. הוא חי מהמצוות שאתה עושה. אדם עושה מצווה, קם בבוקר, מגיע לבית כנסת, יושב יפה, מתפלל, מתאמץ, מתגבר. הכל טוב! פתאום בא איזה מישהו, אמר לו איזה מילה, מדבר אליו לא יפה, כועס עליו, בסליחות. בסליחות כועס עליו. והיצר הרע שמח, מוחא כפיים, יופי, לקחתי חבילה של סליחות. זה מה שהוא עושה. מה הוא מחפש? לקחת לך את מה שאתה עושה טוב. אומר האור החיים הקדוש, וממילא, כאשר האדם הולך להילחם עם יצרו הרע, המלחמה היא לא לקחת את היצר הרע, כי אף אחד לא רוצה לקחת אותו, רוצים להתפטר מהיצר הרע. אז מה המלחמה? אני רוצה לקחת ממנו את מה שהוא לקח לי קודם לכן, את כל המעשים הטובים ואת כל השמי שהוא שווה ממני. ושבית שוויו, לא אותו, האדם נלחם עם היצר הרע להחזיר לעצמו את אותם מעלות וברכות שהיה לו קודם לכם. ממשיך האור החי ואומר, וראית בשוויה אשת יפתוה. מי זו אותה אישה יפה שהאדם רואה? אומר הרב, זו הנשמה של האדם היהודי. שהנשמה של האדם היהודי נמשלה לאישה, כמו שאמר שלמה המלך עליו השלום, משוכבת חיקך שמור עם רפיך, זה הנשמה של היהודי. הנשמה של היהודי שנמצאת בתוכו, כשהאדם חוטא בעוונות הרבים, אומר רבנו חיים בן עטר, הנשמה עוזבת אותו. בא בן אדם לחבר שלו ואומר לו, נשמה, מי אמר לך שיש לו נשמה? בדרך כלל אין לו נשמה. תדעו לכם רבותיי, זה מצער, אבל הרבה אנשים אין להם נשמה. הם חיים על רוח, נפש ורוח. למה? הקדוש ברוך הוא חס על הבן אדם. אומר בורא עולם, אני אשאיר לו את הנשמה, למה? יעשה עבירה, ילחלך אותה. עדיף לי לקחת לו את הנשמה, להשאיר אותו עם רוח, כשהוא יעשה עבירה לא ילך לך את הנשמה. עכשיו יעשה תשובה, נחזיר לו את הנשמה. לכן אומר רבנו הזוהר, רבי שמעון בר יוחאי אומר, כשהאדם כועס, וזה עיקר העיבוד של הנשמה, מתי האדם מאבד את עיקר הנשמה? בכעס. טורף נפשו באפו, על למענך תעזב ארץ. אומרים רבותינו, אומר רבי שמעון בר יוחאי, ברגע שבן אדם כועס, זה לא משנה כעס המוצדק או כעס שאינו מוצדק, אם הוא כעס אמיתי ואומר כעס מתוך הלב, הנשמה עוזבת אותו. ובאותו הרגע, אומר רבי שמעון בר יוחאי, מי מתלבש בו באדם? סטרא אחרא. לכן כתוב שאסור לך להסתכל על בן אדם עצבני. אסור לך להסתכל לו בפנים, כי באותו רגע מלובשת בו סטרא אחרא.
אומר האור החיים הקדוש, כשיוצא האדם להילחם במלחמה, את מי הוא רואה במלחמה? את מי היצר הרע הצליח לקחת? את אותה אישה יפת תואר. מי זה אישה יפת תואר? נשמה שנתת בי תאוריי, אתה בראתה, אתה יצרתה, אתה נפחתה בי, ואתה עתיד ביטלה ממני ולחזירה בי לעתיד לבוא. את אותה נשמה, האדם רוצה לקחת אותה בחזרה הביתה. רוצה להחזיר את הנשמה אליו, לתוך ליבו, לתוך נפשו, לתוך גופו. אותה נשמה שלקח ממנו היצר הרע, ואמר וחשקת בה. אומר האור החיים, והבאתה לתוך ביתך. מה זה לתוך ביתך? אני קורא בקצרה רבותיי, זה להחזיר אותה אל האדם. וגילך את ראשה, הכוונה היא לגלח, להתנתק מהעניינים שהם קשורים לטומאה ולסית רעה, כמו שידוע ששיער הראש הוא רומז לדינים. ידוע מהמקובלים שהשיער של הראש הוא לא שיער חיובי. לכן הצדיקים הגדולים עד היום, המקובלים הגדולים, בכל ערב שבת עושים אפס חוץ מהפאות. כל הראש, מגלחים את הראש לגמרי, אפילו עם סכין, חוץ מהפאות. מורידים את כל השערות. אומר, שיער הראש זה דינים. שיער הזקן הוא רחמים וחסדים. לכן הוא אומר, דבר ראשון, כשהאדם מתחיל להתנתק ולהילחם ביצורה רע, להתחיל להתנתק מהטומאה, אומר, מבחינת הקליפה הרימוזה בשיער הראש, וגם כן בציפורניים, גם הציפורניים של הידיים, דיברנו על זה השבוע, אתם יודעים על אותה העיקרים, שהאדם שמגדל ציפורניים, זה לא משנה איש או אישה, זה בעיה גדולה באמת, שמגדלים ציפורניים עד כדי שאם אתה מסתכל מהצד הפנימי של היד, אתה מרים את היד ואתה רואה את הציפורן בולטת, זה סימן שהציפורן שלך יותר מדי גדולה ונדבקים שם מזיקים וסטרח. נתומך, תוריד את זה מהר, לא מחזיקים ציפורניים ארוכות, יש כאלה שמחזיקים ציפורן ארוכה בזרת, עוד ראיתי כאלה. טוב, אם אתה מועל, יש לך ציפורן ארוכה, אין החינמי בפורן, אבל מה אתה צריך ציפורניים ארוכות? לכהנים, של התור. בעזרת השם, שהיא מהירה עם מדי המקדש. זה היה שוחטים, שוחטים, מועלים. אבל סתם בעיני אדם, אומר לך הרב, זה לא טוב. תראה פלא, בזמנו, אישה שתגדל ציפורניים, זה היה עושה אותה מעושה על בעלה. היום זה כתוב בפרשה שלנו. ועשתה את ציפורניה, למה? שתתגנה עליה. היום התהפכו העולמות והתהפכו היוצרות. עד הרבה. אתה רואה מה היצר הרע עושה? מרע, ממר מתוק, ממתוק מר, מרע טוב, מטוב רע, הכל הפוך. זה התהפך העולם. אומרת התורה הקדושה, ועשתה את ציפורניה. גם תחתור, זה עניין של סילוק. לשון תיקון, תסיר את מסווה הטומאה וכו'. והסירה את שמלת שביה מעליה, אומר האור החיים, ואחר כן תבוא אליה שהאדם ייכנס ויתחבר בנשמתו בחזרה, והייתה לך לאישה שהאדם זוכה להיות בעל הבית על נשמתו, והרוח תשוב אל האלוקים וכו'. אומר לנו הרב, ומהו וישבה בביתך חודש ימים כתוב. ירח ימים. מה זה אותו ירח ימים שהאישה יושבת בביתו של האדם ובכתה את אביה ואת אמה ירח ימים? אומר האור החיים הקדוש, וישבה בביתך ותתוודה בבכי על אשר מעלה באביה ואמה. אביה זה בורא עולם ואמה זה כנסת ישראל. ירח ימים זה שיעור המספיק לשער. האור החיים כותב שתשובה עושים חודש ימים. תשובה, מהלך הראשון של רבי חיים בן עטר, בכל השנה גם כן. אדם רוצה לתקן איזה חטא, צריך חודש ימים להתחרט עליו. זה שיעור המספיק לשער. או, אומר רבנו חיים בן עטר, ירמוז לחודש המיוחד לתשובה שהוא חודש אלול. זה הירח ימים שעליו דיברה התורה. טוב, אז אנחנו רואים שיש בזה באמת עניין שהוא מענייני דיומא. ואלו דברים ידועים, לא אמרתי בזה שום חידוש, בוודאי שמעתם את זה וכמה וכמה פעמים. שתחילת הפרשה רומזת לנו על עניין אשת יפת תואר. עניין אשת יפת תואר רומז על עניין התשובה. אבל רבותיי היקרים, כיוון שיש סמוכים בתורה, ואף למאן דאמר שסובר שאין סמוכים בתורה. מה זה סמוכים? כשהתורה כותבת שני עניינים אחד ליד השני, זה בא ללמד איזה דבר. אין לחינם שהתורה כתבה פרשה ולידה כתבה פרשה אחרת. לדוגמה, שהתורה כותבת איש אבי ואימו תיראו ואת שבתותיי תשמור. מה הקשר? למה זה כתוב אחד לשני? איש אימו ואביו תיראו ואת שבתותיי תשמורו. מה זה קשור אחד לשני? זה הולך טוב בפסוק, אז כתבו אימו ואביו תיראו ושבתותיי תשמורו. איך קשור כיבוד אב ואם לשמירת שבת? אז רבותינו דרשו מכאן דרשה, שאפילו יבוא אבי ויאמר לו חלל שבת, כיבוד הורי, אל תקשיב לו.
אל תקשיב לאבא. למה? שאתה והוא, אביך ואתה מחויבים בכבודי, אומר בורא עולם. הנה, דרשה של סמוכים. יש קשר בין המקראות. כשהתורה כותבת שני דברים אחד ליד השני, יש סיבה למה התורה כותבת. וכל פעם צריך לדרוש. אבל יש מאן דאמר, אומר את הגמרא ביהודה, הוא אומר שלא דורשים סמוכים בתורה. אבל יש בספר אחד שגם רבי יהודה מודה שדורשים סמוכים. איזה ספר? איזה חומש? חומש דברים. בחומש דברים כולי עלמא מסכימים שאם התורה כתבה שני נושאים אחד עד השני, חייב להיות קשר בין הנושאים. ומה הקשר בין פרשת אשת יפתור לפרשת בן צורר ומורה? רבותינו דרשו. אתה לוקח אשת יפתור, זה המטרה. בסוף יהיה לך ילדים שהם יהיו בנים סוררים ומורים. ועוד התורה ממשיכה, וישנה גם את האישה הזאת, ולא זו בלבד, אלא ייקח אישה אחרת, ויוולד לו הבכור מהאישה הזאת שהוא שונא, והוא ייקח משתיים בכל הכסף שלו, וכו' וכו' וכו'. יש קשר עדוק בין פרשה לפרשה. טוב, אבל כיוון שביארנו את הפרשה הראשונה, רבותי היקרים, על דרך הדרש, שהכוונה בתורה בכי תצא למלחמה, מלחמת היצר הרע, אז מה הדרש של בן צורר ומורה שמתחבר עם עניין התשובה? מה העניין? מה הקשר בין הדברים, רבותיי? יש בזה אריכות נפלאה, אמרתי לכם של הרב רוזנבלום, אבל נגיד את זה בקצרה, רק מהעניין הזה, בלי להרחיב, כי השעה לא מאפשרת. התורה מדגישה בבן צורר ומורה, בינינו זה איננו שומע בקולנו. רבותינו מבארים, איפה הבעיה המרכזית של האדם שמעכבת אותו מלשוב בתשובה? זה שהוא לא שומע מספיק, זה שהוא לא מקשיב. שאלנו שאלה, ישמעאל שהיה בו שמץ של עבודה זרה וגילוי עריות, ותראה אותו מצחק, רש"י אומר כל מקום שנאמר מצחק זה בעבודה זרה וגילוי עריות. ולכן הוא זרק אותו מהבית. ומה בורא עולם אומר? עזבו אותו. באשר הוא שם. עכשיו הוא בסדר? כן. איי, אבל יש לו שמץ. בסדר, עכשיו הוא בסדר. שואלים רבותינו, אם ישמעאל, שהיה בו עניין של עבודה זרה, והיה בו עניין של רצח, והיה בו עניין של ליסטות, הקדוש ברוך הוא לא דן אותו על העתיד, הוא דן אותו על ההווה, אז למה את הילד הזה דנים אותו על העתיד? תלמד מישמעאל שהיה בו רצח והיה בו ליסטות שהשם לא שפט אותו על סמך העתיד. למה את הבן צורר ומורה כן שופטים על העתיד? רבותיי היקרים, רבותינו אומרים וזה הוא מביא, שנכון, שישמעאל היה בו שמץ מכל הבעיות שהזכרנו, של רצח, של ליסטות, של גניבה, אבל הילד הזה שהוא בן צורר ומורה, אומרים רבותינו, שרה ממנו התקווה. כבר אין סיכוי שהילד הזה יחזור בתשובה. איך זה ייתכן? למה? למה התורה לא מאמינה שהילד הזה, שהוא בן צורר ומורה, רבותיי היקרים, יחזור בתשובה? מה הבעיה בילד הזה? אומר האור החיים הקדוש, איננו שומע. צריך לדעת אומרו איננו. מה זה איננו? אומר האור החיים שהיה לו לומר, אינו שומע. מה זה בינינו זה איננו שומע? אומר רבנו חיים בן עטר, ואולי שבא להעיר, כי כשאדם ממליך בתוכו יצר הרע, נשללת ממנו הידיעה והשמיעה. כשבורא עולם מכניס את היצר הרע ומשליט אותו על עצמו, כמו הילד הזה שבגיל 13 נמשך אחר התאווה, נסתמות לו האוזניים. ואם נסתמות לו האוזניים, הוא כבר לא יכול לחזור בתשובה יותר. אומר האור החיים, משל, והמשלתי הדבר, שהיצר, שברגע שהוא סותם את האוזניים, היצר הרע עובד המפתח הלב ומונע מהדברים להגיע אל הנפש. אומר משל, היה איזה מלך שהיה לו שומרים, אבל אתם יודעים מי היו השומרים של המלך הזה? מי היו השוערים של המלך? גנבים. הם היו השומרים של הארמון. אומר הרב, הגנבים האלה יכולים לגנוב כמה שהם רוצים. אתם יודעים למה? כי כל מי שבא כדי להלשין עליהם שהם גונבים, הם לא נותנים לו להיכנס, אז אף אחד לא מלשין עליהם. אומר האור החיים, בן אדם סותם את האוזניים, אין שום דרך בעולם שהוא יוכל לחזור בתשובה.
וזה הבעיה של הילד הזה. מה הבעיה אומרת התורה? איננו שומע. הוא לא מקשיב, הוא לא שומע. רבותינו אמרו מה שכתוב בהמשך הפרשה, ויתת אליך על הזניך. בסוף הפרשה כתוב שבאדם, בזמנו, כשהיו יוצאים למלחמה, שיהיה לאדם יתת, חוץ מכבודכם היה להם כף, יתת. כשהם היו יוצאים, הם היו חופרים כדי לעשות צרכיהם ולחסות. למה? כי השם אלוקיך מתהלך בקרב מחניך. ארון הקודש היה יוצא איתם. אז זה לא מכובד שיהיה שם זרוק ברצפה בכל מקום, בחוסר כבוד, צרכי האדם. לכן היו קוברים את זה. והיה מחניך קדוש, צריך שיהיה קדושה. רבותינו, אבל בגמרא במסכת כתובות, אומרים, מהי ויתת תהיה לך על הזניך? דרש בר כפרה, ויתת תהיה לך על הזניך על אוזניך. והיתת זה האצבעות, אנא דבר רבי ישמעאל. למה כל האוזן קשה, אבל העלייה למטה רכה? שמתם לב, פה זה רך, הכל קשה. למה? אומרים רבותינו, כך אומר רבי ישמעאל, שאם מישהו רוצה לדבר איתך, שים את העלייה בתוך האוזן, ככה. אומרת הגמרא, ולמה האצבעות משופות כיתדות? האצבעות שלך כמו חלקות, כיתדות, כמו כסמים, כל אחד בגודל של היד שלו, אבל שאם מישהו בא לדבר איתך, תכניס את היד לתוך האוזן, תסתום את האוזניים, ויתת, זה האוזן, זה היד, אצבעות, תהיה לך על אזניך, על האוזניים. צריך לשמור על האוזניים האלה, רבותי היקרים. אדם לא מודע כמה פעמים מה שהוא שומע זה מזיק. הוא שומע שמתלוצצים על תלמידי חכמים, הוא שומע שמדברים דברי לצנות, הוא שומע וחד... כמה נזק, אמרתי לכם פעם, שרבי יעקב פינטו שיברים מלוס אנג'לס סיפר שבאו אליו, השכנים שלו, אומרים לו, הבת שלהם בחורה בבית יעקב, צדיקת, ילדה טובה, ילדה של בית, בית ספר, בית ספר, בית, יום אחד קמה, אומרת להורים שלה, היא רוצה להתנצר. לא פחות ולא יותר, היא רוצה להתנצר. ההורים שלה השתגעו, מה זה את רוצה להתנצר? והיא מודעת שזה לא בסדר. היא אומרת, אני לא יודע, יש לה דחה, היא רוצה להתנצל. היא לא יודעת למה. הם הלכו לדבר עם הרב, הרב שאל אותה, מה היא מקשיבה? מה היא שומעת? מה זה מה היא שומעת? אצלנו בבית רק שירים חסידיים, שירי קודש, מזרחי קדוש, זה לא שומעים אצלנו שירי אגבים, הוא בוכה כי היא עזבה אותו, והיא בוכה כי הוא עזב אותה. את השירים האלה, הוא לא שומע את השטויות האלה אצלנו בבית, אחר כך זה משפיע על הנפש של הילד. אומר לה, אז מה הבעיה? אומר להם הרב, תעקבו טוב מה היא שומעת במשך היום, הלילה. עקבו אחריה, ואתם יודעים רבותיי, היא הייתה כל לילה שומעת איזה סדרה או איזה שדרן מאוד מאוד פופולר. זה היה בתחילת הלילה, בשעה 10-11, והייתה שמה אותו ונרדמת איתו, קבוע כל לילה. הרדיו היה נשאר דולק. בשעה 2 בבוקר היה עולה איזה כומר לשידור. זה פרינט, הם עושים את זה עד היום. עולים בלילה, מדברים, דברי הכפירה שלהם, השטויות והאבנים שלהם. ואיש ישנה, היא לא ערה, היא ישנה. אבל היא הייתה מקשיבה לזה בתוך שינה. ניתקו לה את זה, זה הפסיק. ואדם שומע שירים, אומרת הגמרא, לעולם אדם ישמור על האוזניים שלו, כי האוזניים בר מיניים, שבאדם נשרף בפנים, מה נשרף ראשון? האוזניים שלו. הם נכוות תחילה. אדם צריך לדעת, האוזן צריכה להיות שמורה. להיות פתוחה לדברי תורה ואטומה לדברים אחרים. מה שלא קשור לקדושה ולטהרה, אל תשמע, אל תקשיב. מישהו מדבר, תסלח לי, אני לא רוצה לשמוע את זה. תקשיב, לא רוצה לשמוע. לא, תלך, אל תקשיב. אומרים רבותינו, ויתן אצבעות יהיה לך על הזניך, שמור על האוזניים האלה. אומרים רבותינו, רבותי היקרים, כשישעיה הנביא אומר לבורא עולם שלא יסלח לעם ישראל, מה הוא אומר לבורא עולם? אומר ישעיה, אשמן לב העם הזה, תעשה שיהיה להם שומן על הלב, שגם אם הם ישמעו מוסר, לא ייכנס פנימה, יהיה להם שומן, שזה יברח. ואוזניו אכבד, תחסה להם אוזניים כבדות שהם לא מקשיבים, לא יוכלו לשמוע. ועיניו אשע, למה? פן יראה בעיניו, ובאוזניו ישמע ושב ורפא לו. ברגע שבן אדם שומע ומתרגל לשמוע, הוא מתרפא.
השם עוזר לו לשוב בתשובה. ולכן רבותיי היקרים בפסוק שמה, כי השם אלוקיך מתהלך בקרב מחניך והיה מחניך קדוש, מה כתוב בפסוק? להצילך ולתת אויביך בידיך. אומרים רבותינו ראשי תיבות, להצילך למד, ולתת אויביך בידיך, ראשי תיבות אלול, להצילך ולתת זה בא ולמד, את אויביך, זה א', אלול, ראשי תיבות, למה דווקא בפסוק הזה? כי בא בורא עולם לרמוז לבן אדם, בחודש אלול אנחנו רוצים שהקדוש ברוך הוא ייתן בידינו את היצר הרע. איך עושים את זה? אומר בורא עולם, תשמעו. תשמעו, תפעילו שיעורים, הרצאות, דרשות, תקשיבו לדברי מוסר, זה ישפיע. אתם תחזרו בתשובה, מי שהאוזניים שלו פתוחות לשמוע דברי תורה ומוסר, דברי חסידות ויראה, הוא יהיה ירא שמיים, הוא יהיה בעל מידות טובות. צריך לשמור על האוזניים שלנו רבותיי. ולכן אנחנו אומרים שוב הישראל עד השם אלוקיך, אבל איך? ושבת עד השם אלוקיך ושמעת בקולו. זה היסוד רבותיי היקרים. אומר בורא עולם, אתה תחזור אליי מתי? כשתתרגל לשמוע מה שמדברים עליי, על רצוני, על מצוות התורה רבותיי היקרים. ולכן אם נשים לב בסוף הפרשה, ואני מקצר ומעריך בזה באיכות, אבל זה לא מתאפשר עכשיו. אומר, מה כתוב בסוף הפרשה? מצווה מאוד חשובה, אנחנו מקיימים אותה פעם בשנה בהידור רב, פרשת זכור. דרך אגב, מי שלא שמע פרשת זכור לפני פורים, פרשת השבוע שלנו יבוא לבית הכנסת והתכוון לצאת ידי חובת קריאת פרשת זכור. פרשת השבוע אנחנו נקרא, תמחה את זכר המלאק מתחת השמיים. אבל בפרשת שמות, שמה שכתוב את העניין של מלחמת, בספר שמות שכתוב עניין של מלחמת המלאק, סופר בשלח, שמה התורה כותבת, אומר בורא עולם למשה רבנו, כתוב זאת זיכרון בספר ושים באוזני יהושע. למה צריך לשים לו את זה באוזניים? טוב זאת זיכרון בספר, ושים למול עיניו, למה לשים לו באוזניים? רבותיי היקרים, אנחנו יודעים שהפרשת שבוע שלנו אומרת, תמחה את זכר המלאק. כמו שלבן צורר ומורה אין סיכוי, ילד בגיל 13, הורגים אותו, למה? איננו שומע, אומרת התורה הקדושה, תמחה את זכר המלאק. אתה רואה המלאקי ברחוב? אתה רואה ילד קטן, יבוא המשיח, יגיד לנו, יא חביבי, זה עכשיו נולד, לפני 5 דקות, זה המלאקי, צריך לתפוס ולהרוג אותו. למה? ילד קטן, תעזור! אולי יהיה צדיק? כבר מבני בניו של אמן עמדו תורה בבני ברק, אז מה אתה רוצה? תעזור! רבותינו אומרים מהבנות, אבל בכל אופן רבותיי היקרים, למה להרוג? למה תמחה את זכר המלאק? אומרים רבותינו, מה הייתה הבעיה של המלאק? עם ישראל יוצא ממצרים. אומרת התורה, אנחנו אומרים את זה בשירת הים בכל יום. אז נבלו אלופי אדום, אלה מואב יוחזי מורד. למה? שמעו כל יושבי כנען. טיפול עליהם ממתה בפחד. כולם שמעו מה שבורא עולם עשה לעם ישראל. והשמיעה הזאת היא 40 שנה אחרי עוד הפחידה אותם. כשעם ישראל באים להיכנס לתוך ארץ ישראל הרחב, אומרת את שני המרגלים, לקלב ולפנחס, מורעדים מפחד. לא קמה עוד רוח באיש, אין להם טעם ושום דבר בחיים. למה? הם שמעו מה שקרה לפני 40 שנה בקריאת ים סוף. אז איך זה ייתכן רבותיי היקרים שעמלק, לא 40 שנה אחרי, כמה ימים אחרי שעם ישראל יוצא, יוצא ונלחם עם עם ישראל. מה הוא לא מפחד? אומרים רבותינו, הבעיה של עשיו, שהוא לא שומע. זה הבעיה של עמלק. ואם הם לא שומעים, אין מה לעשות איתם. אתה חייב למחות אותם, כי הם לא יחזרו בתשובה אף פעם בחיים שלהם. לכן, מה התיקון של עמלק? כתוב זאת זיכרון בספר, ושים באוזני יהושע. תלמד את יהושע שהתיקון של מה שעמלק עשה, זה להקשיב, זה לשמוע. רבותיי היקרים, ולכן עיקר העבודה של ראש השנה זה תקיעת שופר, שזה עניין התיקון של השמיעה. הוא מעריך בזה ומחבר את זה באופן נפלא ויפה, רבותיי. דרשה מדהימה, רבותיי היקרים, ונסיים. שאלנו, למה את ישמעאל לא דנו? למה את ישמעאל על העבר לא חיוו? למה את הילד מחייבים על עכשיו? אומרים רבותינו, התשובה היא, בעצם השם של ישמעאל. ישמעאל היה רשע, אבל איך קוראים לו? ישמעאל. ישמעאל היה מקשיב. הוא לא היה בסדר, הוא היה פושע. אבל הוא היה יודע להקשיב. מה הראיה רבותיי? אומר המדרש, אחרי שישמעאל זרקו אותו מהבית,
אברהם אבינו התגעגע אליו, זה הבן שלו, הוא אהב אותו. הוא רצה ללכת לבקר אותו. הוא אומר לשרה, אני רוצה ללכת. אומרת לו שרה, בתנאי שאתה לא יורד מהגמל. אתה הולך, אבל נשאר על הגמל. אתה לא יורד מהגמל. אמר לה, בסדר, אשתי. אני מקשיב. הלך, מצא איך שאיפשהו את המקום שלו במדבר, הגיע לבית של ישמעאל, יוצאת איזה אחת. יוצאת אחת. אומר לה, פה גר ישמעאל? סעידה קראו. פה גר ישמעאל? אומרת לו, כן. איפה הוא? הוא לא כאן, הוא יצא. הלך עם אמא שלו. אומר לה, אפשר בבקשה משהו לאכול או לשתות? אמרת לו, סליחה, אדוני, פה זה לא בית מלון. תלך לבית שלך, מה אתה רוצה ממני? אמר לה אברהם, את אשתו של ישמעאל? אמרה לו, כן. אמר לה, תגידי לו, שהיה פה איזה זקן אחד מארץ כנען, שאמר שהמפתן של הבית, המשקוף לא טוב, צריך להחליף אותו. והלך. חזר ישמעאל אחרי כמה ימים, באה הביתה, אומרת לו, אשתו, אתה יודע, פה איזה זקן מארץ ישראל, כן, כן, מה הוא רצה? אמרה, הוא רצה לאכול. ומה אמרת? אמרתי, לא לך הביתה, פה זה לא בית מלון. מה עשית? אומר לה, ומה הוא עוד אמר? הוא אמר שהמפתן של הדלת לא טוב. אמר לה, ככה? אז תקחי את הדברים שלך ותלכי מהבית. למה? אמר לה, הגברת, זה אבא שלי, ומה שאבא שלי אומר, אני שומע, אם אבא שלי אמר לי שאת לא אישה טובה, תלכי מפה. זרק אותה מהבית. הוא לא ראה אותו אפילו. הוא רק שמע שאבא שלו אמר, הוא כבר קיבל, לכי. זה היה המעלה של ישמעאל. ישמעאל היה לא בסדר. הוא היה חוטא, אבל הוא היה יודע לשמוע. היה לו יצר הרע, אבל הוא היה יודע לקבל. ולכן רבותינו אומרים שישמעאל זכה, שהוא מת בתשובה. הוא זכה להיפטר מן העולם בתשובה. למה? כי הוא היה מקשיב, הוא היה שומע. רבותינו אומרים, רבותיי יקרים, בן אדם שמפסיק לשמוע בר מינן, הוא כבר לא שווה כלום. אומרת הגמרא, מה הראיה? אתם יודעים, לא עליכם, כתבנו, קראנו את זה פרשה, לפני כמה פרשות, פרשה גם מדבר, אדם לא עליכם, פרשה שעברה קראנו, חתך לחבר שלו יד, חתך לו אצבע, מה התורה אומרת? יד תחת יד, רגל תחת רגל, מה זה? תשלם לו את המחיר של היד, עיוור אותו, תשלם לו מחיר של עיניים. רבותינו אומרים, מה הדין אבל אם הוא חירש אותו? עבר באדם ברחוב, צעק לו באוזן, לקח לו את השמיעה. כמה משלמים על זה? אומרת הגמרא, חירשו משלם דמי כולו. אם בן אדם גרם לשני להיות חירש, צריך לשלם לו כמה שהבן אדם שווה. בן אדם שלם. למה? כי בלי שמיעה בן אדם לא שווה כלום. נכון. ולמרות זאת, זה לא המחיר. חשוב כמת, אבל הוא עדיין לא כמת. האדם חירש, זה נגמר הסיפור. אין מה לעשות איתו. לכן אומר המדרש, רבותיי היקרים, כך כתוב בגמר, זה להלכה. אומר המדרש, שמעו דבר השם את יעקב, שמעו. משל למלך שנתן לעבדו שתי כוסות. אמר לו, יבני, נשמור לי על הכוסות האלה. העבד הזה לקח את הכוסות, נכנס לתוך הארמון, בא איזה עגל, שבר לו כוס אחת. נבהל, היה מרטיט, בא המלך, ורואה אותו רועד, אומר לו, למה אתה רועד? אומר לו, העגל שבר לי כוס אחת. אמר לו המלך, בסדר, נתתי לך שתי כוסות, תשמור על השנייה. כך אמר להם בורא עולם לעם ישראל, נתתם לי שתי דברים, אמרתם לי, נעשה ונשמע. נעשה שברתם, בעגל, העגל שבר את נעשה, עשיתם לך את העגל. אומר להם בורא עולם, את השני תשמרו. מה זה השני? נשמע. את השמיעה אל תהרסו. למה? כי כשיהודי שומע, שמעו בתחי נפשכם. כשאדם מתרגל לשמוע שיעורי תורה, כשאדם מתרגל לשמוע מוסר, כשאדם מתרגל להקשיב לדברי חכמים, זה עושה בו רושם בנשמתו, זה מתקן אותו, זה מרומם אותו, זה מביא אותו להגיע עד תשובה שלמה. ורבותיי היקרים, ממשיך המדרש ואומר, שמעו בתחי נפשכם, משל לאחד שנפל לבור, אפילו יהיה כל גופו שבור וחבול, אומר המדרש, עוד יש לו סיכוי. אבל ברגע שאוזניו אינם שומעות, כבר אין לו תקנה. כך אמר הבורא לעם ישראל, בניי, אני מבקש ממכם את השמיעה שלכם, אל תהרסו. אל תקלקלו. רבותיי, התחלנו כי תצא למלחמה על אויביך. שמחנו לזה ואמרנו שזה עניין של מלחמת היצר הרע. כך אמר האור החיים הקדוש וכך מסביר הזוהר הקדוש. אבל רבותיי, היקרים, מיד לאחר מכן יש פרשת בן צורר ומורה. ופה התורה כותבת לנו את הסוד.
איך בן אדם יצליח להתגבר על היצר הרע? איך בן אדם יצליח להתרומם מכל הטעויות, מכל התקלות, מכל מה שעבר עליו במשך החיים? איך הוא יצליח להתנתק מכל ההרגלים הקשים, עם כל ההרגלים הלא טובים? אומרת התורה שחס וחלילה, בן אדם לא יהיה בבחינת בן צורר ומורה של איננו שומע בקולנו. אם הבן אדם משתדל לשמור על אוזניים קדושות, אם בן אדם משתדל לשמור על יתד יהיה לך על אזניך שהאוזניים יישארו טהורות, ולא רק שלא לשמוע דברים אסורים אלא אדרבה לשמוע דברים קדושים וטהורים, שמעו ותחי נפשכם. אם האדם זוכה לזה, שכתוב זאת זיכרון בספר ושים באוזני יהושע, הרי זה ודאי רבותי היקרים, שאם יהיה לו את הבחינה של ויתת יהיה לך על אזניך, יהיה את מה שהתורה כותבת בפרשתנו בעניין ויתת יהיה לך. כי השם אלוקיך מתהלך בקרב מחניך, לתת להצילך ולתת את אויביך בידיך, להצילך ולתת את ראשי תיבות אלול. שנזכר רבותי היקרים שבימים שנותרו לנו בחודש הזה, נשמע בשיעורי תורה, נשמע דברי יראה, דברי אהבת הבורא ברוך הוא, נתעלה ונתקדש, ונזכה לכתיבה וחתימה טובה בכלל עם ישראל, אמן, כן יהי רצון. וכאשר הרבה הרצאה הקדוש ברוך הוא, זה בוא ישראל לבחר בעליהם תורה, כסף מעצקו, הקדים תורה ויעדיר.